al. Ovech. סוציולוג, היסטוריון, כותב מסות מוערך, הוא לפעמים גם כותב סיפורים. פרוזה. פרוזה. הוא אינטלקטואל לפי הספר. פשוט, עד מוזנח, עד מקובץ, בלי גוף, עם משקפיים, כאילו לא רודף כבוד, אבל בואו, רודף כבוד. השנה, התיאטרון הזמין במאי גרמני, אנדריאס. שבחר מחזה מאוד מעניין בשם נקודת היפוך של רולנד שימלפינג, קוראים לו רולנד. המחזה האמת הוא מצוין, הוא מדבר על משפחה ליברלית בברלין שפתאום מגיע איזה קול מהעבר, בוא נאמר מהעבר הפשיסטי שלה שמזדחל אל הבית, וזה בעצם בא לדבר קצת, אני חושב, על החולשה של החברה הליברלית וכמה קשה לגונן על עצמה. ועל פניו זה מחזה מאוד ריאליסטי, מאוד סלוני, אבל הבמאי הזה, אנדריאס, שהגיע אלינו מגרמניה, יש לו סגנון בימוי מאוד ייחודי. וגילינו מאוד מהר שזו עבודה מאוד מאוד מעניינת, אני חושב שזה יהיה גם מאוד מעניין לקהל. אנחנו משחקים את זה פה בהנגר של גשר ב-18-19 לחודש. יש משהו בסגנון שלו שהוא גם מצחיק וגם מעניין וגם מצליח איכשהו להוציא החוצה את העוקץ של הטקסט הזה. בחוץ יורד שלג, בחלונות הגדולים. למה את לא פשוט פותחת לה את הדלת? לפתוח לה את הדלת, אני לא יכולה. את חושבת שהיא לא מרגישה את זה? את חושבת שאני לא מרגיש את זה שמרי? היום? היום שבת, 23 בדצמבר, ערב חג מולד. נו באמת, אם אתה כל כך... זה כל פעם ככה, זה כל פעם אותו דבר. אתה יודע מה? מה? לך תזדן. This is like when she comes along, right? And then you... So it's... You must have the accent, right? Ja, accent. Like this is a, what a mother... Ich habe die unglaublich großartige Möglichkeit vom Goethe-Institut, dass ich hier sein kann im Gescher-Theater, was mich wirklich sehr freut, weil es ein ganz ausgezeichnetes Theater ist, wie ich jeden Tag merken darf. Und wir machen Roland Schimmelpfennigs Stück Wintersonnenwende, was ein bisschen skurril ist, da es sich um ein Weihnachtsstück handelt und es draußen doch ab und zu gern mal über 30 Grad hat. Und das Ganze aber doch sehr interessant ist, thematisch auch interessant ist, weil das Stück zum einen, glaube ich, den Schauspielern und dem Theater eine Ästhetik offenbart, die anders ist, weil das wahrscheinlich aus einer sehr deutschen Theatertradition kommt, aus einer brechtschen Theatertradition. Das heißt, wir arbeiten gerade daran, eine ganz neue Art von Existenz auf der Bühne kennenzulernen. So. Und zum anderen, weil das Stück damit umgeht, dass die Nationalchauvinismen und die rechten Bewegungen weltweit ja zunehmen. Und das Stück stellt die Frage, wie man damit umgehen soll als demokratische, tolerante und liberale Gesellschaft.